ערב טוב לכולם, ברשות כבוד הרב, הגאון, רבי אברהם הכהן שליט"א, והמהפכה שזכה לעשות פה בעיר רמלה, שמו הולך לפניו ועוד ילך עוד בעזרת השם. להיות בעולם הזה ליד אנשים כאלה זה זכות. ברוך השם, יש לי כמובן עוד מעט את הדרשה בראשון לציון. החלטנו לעשות כאן דרשה של שעה ברשותכם. נדבר כמה, על כמה דברים שאולי לא, עוד לא זכיתם לשמוע, אולי לא. אם האדם ישאל אתכם, אתם יהודים שומרי מצוות, תגידו לי בבקשה מה זה יהדות, ומה זה מתבטא. תכתוב לי בשלושה סעיפים. מה הם שלושת הרבדים, כמו צ'אנלים, שלושה רבדים, שלושה ערוצים, שבהם היהדות של האדם נמדדת. מי יכול להגיד לי? אם נחלק עכשיו את היהדות לשלוש מחלקות, מה הם שלושת המחלקות? כמו בבית ספר, אתם יודעים, הבא בכתב, הבא בעל פה, מחלקים את כל הכישרון של האדם לכמה מחלקות. מי יכול להבין? במה זה מתבטא? אז כמובן, כולם יודעים שמירת המצוות. שומר מצוות או לא שומר מצוות, נכון? אדם שמחלק שבת, אוכל שריפות, לא שומר מידה וכו', אז יודעים שהוא לא דתי, אז הוא לא מקיים את חוקי היהדות. כדי להיות יהודי על פי ההגדרה ההלכתית, זה גם הרבה לא יודעים. כי בדרך כלל הדרשנים אין הרבה אומץ להגיד את זה. אבל באמת, כדי להיות יהודי צריכים שני תנאים. תנאי אחד שאימא שלך יהודייה, והתנאי השני שאתה שומר שבת ולא עובד עבודה זרה. אם אין בך את אחד משני התנאים, אתה הרי הוא כגוי לכל דבר. ככה כתוב, שולחן ערוך, ברמב"ם, הגמרא. חלל שבת, הרי הוא כגוי לכל דבר. כל הדינים שקשורים בגוי, קשורים בו, אין הבדל. להפך, יש דינים שהם יותר חמורים אצלו מאשר אצל הגוי. למשל, אם הגוי נולדה לו איזו ילדה, נגיד מוחמד, נולדה לו ילדה, נגיד, והיה היום בית מקדש, במהרה בימינו, והוא היה עכשיו איזה ערבי, היה רוצה להביא קורבן, תודה, להגיד תודה לאלוקים, אומר, תשמעו, כבר במסגד עשיתי, עכשיו אני רוצה גם להביא אצלכם בית המקדש. אז לוקחים ממנו. ואם בא עכשיו ישראלי, חלל שבת, הרמב״ם כותב, אין מקבלים קורבן מן המשומד הזה. זה המילים של הרמב״ם, משומד. הרמב״ם אומר, לא אני. הרמב״ם, אני יכול להתחבא מאחריו. אם יתקפו אותי, נגיד, מה אתם רוצים? זה הרמב״ם, גדול הפוסקים. אבל רואים שאפילו יש דינים שעם הגויים יותר קל מאשר ישראלי מחלל שבת, עד כמה שזה חמור. זה לא מספיק עם היהודייה. גם לעשו הייתה עם היהודייה ויצאו ממנו הנאצים. זה לא מספיק עם היהודייה. צריך עם היהודייה וחס וחלילה שלא יהיה או מחלל שבת או עובד עבודה זרה. תמיד זה הולך ביחד. חלל שבת בפרסיה ועובד כוכבים ומזלות, תמיד זה הולך ביחד, שימו לב, באותה נשימה. דרך אגב, אפילו אם אדם יהיה רוצח סדרתי, כל יום הולך מחסל מישהו של כסף, אבל נגיד והוא שומר שבת, מאפיונר שומר שבת, בא בשבת לבית כנסת, יושב, ככה עושים לו כבוד לרוצח הזה, אבל שומר שבת, אמנם הוא בן אדם מתועב, אבל עדיין יהודי, לא בטלה ממנו היהדות שלו, לא כתוב על רוצח, הרי הוא כגוי. כל עוד שומר שבת, יהודי שפל, רוצח, מה יכול להיות יותר שפל מרוצח? אבל בן אדם הכי נחמד בעולם, מלומד, פרופסור, רופא, לא יודע מה, מה שאתה רוצה, שופט בבית המשפט החילוני, במחלל שבת, דינו כגוי לכל דבר, הרי הוא כגוי לכל דבר. אם אתם לא סומכים עליי, הרב יאשר לכם אחרי הדרשה. שאלו אותו, הוא יגיד לכם. כל אדם שאפילו לא תלמיד חכם, אפילו אברך מצוי, יודע את הדינים האלה. רק מה, העם לא שומע את זה. כי בדרך כלל בדרשות פוחדים להגיד את זה. אבל למה לנו לפחד להגיד מה שכתוב בכל ספר? מה, אנחנו צריכים להחביא את היהדות בגלל שאנשים לא מוצא חן ביניהם מאדים? כמה חוקים מטופשים יש פה במדינה?
תוריד את הראש, תקבל 500 שקל בנהיגה. אז אני גירה את הרגל, 500 שקל, תעצור בצד. אנשים חיים עם זה. ולנו יש דינים, תורת אמת, מהקדוש ברוך הוא, מרבותינו הקדושים, אנחנו צריכים להתבייש. חוקים מטופשים שממציאים כל שעתיים פה לא מתביישים. אבל דינים כאלה חשובים, כן? דינים כאלה חשובים, אנשים פוחנים להגיד. אז נחזור לעניין. אז היהדות, אפשר לחלק אותה לשלוש מחלקות. מחלקה ראשונה, שומר מצוות או לא. כמובן שאף אדם הוא לא מושלם. כולנו יודעים, אפילו האדם החרדי ביותר, יש לו דינים שהוא נכשל בהם, ולפעמים הוא לא, הוא טועה בהלכה. בסדר, אנחנו לא מדברים על שוגג פה ושם. הוא אפילו מזיד לתיאבון מדי פעם נכשלים. בסדר, אנחנו בני אדם, לא מלאכים. העיקר בשיטה, שומר מצוות או לא, זה החלק הראשון. מהו החלק השני? החלק השני בקטגוריה אם אדם הוא שומר מצוות או לא, אם הוא עובד על המידות שלו או לא. למשל, אם אדם שומר שבת, אוכל כשר, בסדר, בא לתפילה שלוש פעמים ביום, במניין, אבל מתנהג כמו בהמה. מקלל, מגדף, מתלבש בגדים מלוכלכים, אני יודע מה, עצבני, כל דבר מריבות, גאווה, מלחמות עם אנשים סתם על הגאווה שלו כל היום וכל הלילה. אז יש כאן משהו מאוד לקוי ביהדות של האדם הזה, כי את תיקון המידות זה כל האדם. עיקר העניין שבאנו, התגלגלנו פה לעולם, זה תיקון המידות. יש מחלוקת מאוד עמוקה, הפירוש. איך מגדירים את תכלית החיים? למשל, יש שתי שיטות. תגידו לי אתם איזה מהם יותר נשמעת הגיונית לכם. שיטה א', אדם צריך ללמוד תורה כדי שילמד איך לשמור מצוות, שלא יבור ועם הארץ, הרי אין עם הארץ חסיד, כן? הוא צריך ללמוד הרבה תורה. ככל שהוא ילמד יותר תורה, כך הוא ידע איך שומרים מצוות. נכון? בלי טעויות, כמו שצריך, בזמן המתאים, כל מה שצריך. וממילא, על ידי שהוא ילמד איך שומרים מצוות, זה יתקן לו את המידות. למשל, קבל את אביך ואת אמך. עכשיו שלמד את כל הדינים, כמה זה חמור, כבוד הורים וכו', כן? אז ברגע שאדם ילמד את כל הדינים של כיבוד הורים, ממילא הוא נהפך לבן יותר טוב. זה כבר הפך אותו לבן אדם יותר טוב. למשל, אדם שלא היה נותן צדקה, לאו דווקא קמצן, אבל לא היה מייחס חשיבות לעזור למסכנים או לאברכים, עמלי תורה או לאלמנות, מה שהתורה מחייבת. ופתאום התחיל ללמוד, בא לשיעורים ולמד מה זה עכשיו צדקה וכמה זה חשוב לתמוך בעמלי תורה. ומאלה הוא נהיה בן אדם יותר טוב. הוא עוזר לאנשים, אנשים שהם קשי יום וכו', וזה אלמנה מסכנה וכו'. אז זה מתקן לו את המידות, הוא לאט לאט נותן יותר, הוא נפתח לו הלב, אוקיי. למשל, אדם היה נקמן, מדבר לשון הרע, נוקם באנשים, איזה אחד פגע בו קצת, שנים נותר לו טינה, התחיל ללמוד קצת, פתאום הבין, עזוב את זה לקדוש ברוך הוא, מה אתה נהיית האלוה? אז הוא משתפר, אז ממילא על ידי שהוא לומד איך שומרים מצוות, צער בעלי חיים למשל. היה מתעלל בחתולים, תופס אותם, מעיף אותם על הקיר, שהיה נער, כמו שעושים פה כל מיני ילדים, פתאום למד תורה, למד הלכות, צער בעלי חיים, הבין, ונהיה בן אדם יותר טוב. אז ממילא, איך זה מתחלק? לומד תורה כדי שילמד איך לשמור מצוות, כדי שישפרו אותו במידות. למה? כי התכלית האמיתית, העליונה, המטרה, תיקון המידות, כמו שאמר הגאון מווילנה. אם אדם לא תיקן את המידות, מה עשה? ויש עוד שיטה, זה מאוד דומה, אבל יש חילוק דק שהוא מאוד גדול. השיטה השנייה אומרת ככה, צריכים ללמוד תורה. אז ההתחלה היא אותה התחלה, סעיף א', חייבים ללמוד תורה. שני השיטות, שלב א', חייבים ללמוד תורה. לכן זו השאלה הראשונה ביום הדין, האם קבעת עתים לתורה? גם אם היית רוצח, לפני הרציחות שואלים אותך אם קבעת עתים לתורה. אף על פי שלכאורה היו צריכים להתחיל בחמור ביותר, מה הולך הורג אנשים? לא, לא, לא. קודם כל, למה לא קבעת עתים לתורה? נגיע גם לרצח ולגנבות. שלב א', חייבים ללמוד תורה.
שלב ב', למה למדנו תורה? כי התורה ממיסה את היצר הרע. היא הורגת את היצר הרע. זה כמו אנטיביוטיקה. אדם יש לו תאוות. כל הזמן הם בגדילה, כמו זיהום. זיהום, כמו שלאדם יש זיהום בגוף, הרופא נותן לו אנטיביוטיקה. ככל שהוא לוקח את האנטיביוטיקה סדיר יותר, לאט לאט הזיהום הולך ונעלם, נכון? אם יפסיק אחרי יומיים, עוד פעם חזר הזיהום. עוד פעם לקח, עוד פעם ירד, עוד פעם יפסיק, עוד פעם גדל. בדיוק ככה חיים עם התורה. אם תעזבני יום, יומיים אעזבקה. יפסיק ללמוד יום יומיים, מיד נחלש. נחלש בתפילה, נחלש בצדקה, נחלש בשמירת העיניים, נחלש בשמירת הברית. חזר ללמוד, מיד עוד פעם מתחזק. רואים אצל האברכים בבין הזמנים. איך אברך מתנהג בזמן הסדר, בזמן שהוא בלימוד, ורק שבועיים שלוש עכשיו יש בין הזמנים, מיד רואים שינוי מהותי בהתנהגות של הבחורי ישיבה או של האברכים. בין הזמנים מוריד את הבן אדם, אלא אם כן זה בין העלייה רציני שאין זו אין אפקמינה, הוא כל הזמן לומד, בין הזמנים, לא בין הזמנים, אני לא עובד לפי להדפיס כרטיס, כל יום החיים שלי זה תורה, בסדר, אז אחד כזה אין אפקמינה, כל החיים שלו זה לימוד, אין אצלו בין הזמנים, זה לא משנה איפה הוא ילמד, אם בבית או באוטובוס או ברכבת או במטוס או בתוך הבית מדרש, כל הזמן הוא עם גמרא, לא מדבר על אלה, ברוך השם כן ירבו כאלה, אבל אלה שלומדים כי חייבים ללמוד, אין ברירה, אולי מקבלים מזכורת מהכולל, אולי לא נעים מהאישה, אולי לא נעים מההורים שלה, כל מיני סיפורים. איך שמגיע בין הזמנים, ברוך שפטרנו, כן? תן להם עכשיו שבועיים שלוש לקייף, בקושי לומדים שעה ביום, מיד רואים הידרדרות מוסרית אצלם, לא יעזור שום דבר, אין על זה עוררים, מי שיודע מה, איך זה עובד, זה תמיד ככה. אז עכשיו, התורה ממיסה את היצר הרע, ממיסה אותו, וממילא, כיוון שהיצר הרע עכשיו ירד באיזה 90-95% מהכוח שלו, זה מאפשר לי לשמור את המצוות כמו שצריך. אם זה צדקה, אם זה מעשר, אז אני עושה את זה בלי קמצנות, בלב רחב. ואם זה חסד, אז אני כמו אריה, חסד. ואם זה לימוד, אז אני כמו אריה לומד, בלי דברים בטלים, בלי כלום, אז הכל נהיה ברמה יותר גבוהה. יוצא שבעצם לפי השיטה הזאת, מהי באמת התכלית? התכלית היא האולטימטית, האולטימטיבית, הסופית היא שמירת המצוות. באמת הלכה למעשה אין הבדל. בשתי השיטות חייבים ללמוד כל הזמן תורה, נכון? אין נפקמין. בשני המידות חייבים תקן, בשני השיטות חייבים תקן את המידות, ובשני השיטות חייבים לשמור מצוות. כל המחלוקת היא מה נצטרך למה. האם צריכים ללמוד תורה כדי להמיס את היצר הרע ולהחליש אותו כדי שנשמור מצוות יותר טוב, או האם צריכים ללמוד תורה כדי שנלמד, לא נהיה בורים ועמי ארצות, נלמד איך לשמור מצוות, כדי שזה יגרום לנו לתקן גם את המידות כדרך אגב. אתם מבינים אבל שהלכה למעשה אין הבדל. בשני השיטות אתה חייב כל הזמן ללמוד תורה ולעבוד על המידות. וגם באמת השאלה עכשיו איזה משתי השיטות נראית לכם יותר הגיונית. למה השם ברא את העולם? בגלל שיטה א' או בגלל שיטה ב'? השם יודע את התשובה, לא? הוא יודע, למה, מה העיקר שבראתי את העולם כדי שישמרו מצוות? אולי לא. אולי אני נתתי מצוות, כי אני יודע שעל ידי המצוות אדם יוכל לעשות את הדבר האמיתי, שזה תיקון המידות. עכשיו אני אשאל אתכם עוד שאלה. אולי זה גם ייתן לנו תשובה לשאלה ששאלתי כרגע. אם נולדו לך עכשיו שלושה ילדים, תאומים, שלישייה. אותו פרצוף, אותו גיל, אותו הכל, אותו דבר. עכשיו הם בני שנתיים. עברו שנתיים מאז שהם נולדו. ואנחנו רואים שכל אחד מהם זה בכלל בן אדם אחר. אחד מאוד מאוד נדיב. תינוק, ילד קטן, נותנים לו איזה חבילה בייגלה. תן לי אחד, נותן. תן עוד אחד, נותן. תן עוד אחד, לוקח לעצמו שתיים, שלוש, נותן לך את כל השקית. השני, קמצן רצח. אחד לא רוצה לתת,
נתת לו עכשיו כזה סק גדול של בייגלה, לקחת ממנו ככה בכוח אחד, הוא כבר מתחיל ככה להתעצבן, עוד אחד, שניים, מתחיל לפקוט, בורחה, צועק. הרגע אני נתתי לך את כל הסקית, תן שניים, שלוש, תפריש אחוז, לא מה זה. לא מוכן. בוכה, מתגלגל, נחנק. שומעים? עוד בסוף יזמינו לך משטרה על, איך קוראים לזה? התעללות בילדים. במדינה הזאת הכל יכול להיות. אולי איזה שכן מתקשר, מתעלל בילדים, כן. והאלל השלישי, בינוני. תן אחד, נותן, תן עוד אחד, נותן. ארבע, חמש, שש, שבע, נותן. האם כבר באמת אתה רוצה יותר מדי, הוא גם מתחיל כבר להתעצבן. זה בינוני, כמו רוב האנשים, בינוניים. נותנים לפעמים, תלוי גם במצב רוח, כן? תלוי גם בהכנסה, כמה מכרו, כמה הרוויחו, כמה הפסידו, כמה עצבים האישה עשתה להם. תלוי בהרבה דברים, כן. אבל לא תמיד קמצנים ולא תמיד נדיבים. אז עכשיו השאלה היא כזאת. איך זה קרה כזה דבר? שלושה שנוצרו מאותו זרע. אתם יודעים מה ההבדל בין תאומים זהים לתאומים שאינם זהים? מבחינה ביולוגית. באותו שליה. כולם זה מאותו שליה. תמיד יש רק שליה אחת אצל האישה. אין לה יותר משליה אחת. אבל מה, איך לפעמים יוצא שהפרצופים של התאומים בדיוק אותו דבר, ולפעמים זה בכלל בן ובת, או שני בנים שונים לגמרי, או שני בנות שונות לגמרי. מה קובע? הגמרא כבר דיברה בזה. זה פלא, זה אחד ההוכחות שהגמרא, זה תורה מן השמיים. הגמרא דיברה על זה שזרעון אחד היה, שנכנס בביצית, והביצית התחלקה לשתיים, וזה תאומי זהים, תאומים זהים. והגמרא אומרת, הנה הם בבית המדרש. תאומים זהים. ולפעמים שני זרעונים נכנסים בשני ביצים, ואז כל זרעון זה נשמה בפני עצמה, פרצוף בפני עצמו, גוף בפני הכל, שונה. לא אותו פרצוף. זרעון אחד יפרע את הביצית הזאת, זרעון אחד יפרע את הביצית הזאת, מתפתחים כאן עכשיו תאומים שאינם זהים. כי כל אחד יש לו את הייחוד שלו בזכות זרעון אחר. אבל אם זה רק זרעון אחד יפרת הביצית, ואחר כך היא נחלקת לשניים, זה יהיה בדיוק אותו פרצוף, אותו גוף, אותו גובה, לפעמים גם אותו קול אפילו. מאוד דומים, קשה להבדיל ביניהם. זה ההבדל. אז עכשיו יש לך שלישייה כזאת. שלושה פרצופים, אותו דבר. אז איך יכול להיות שאחד כזה קמצן והשני כזה נדיב עוד לפני שלימדנו אותם מה זה קמצנות? מילא הילד כבר בן שבע, אז הוא יודע כבר על קושי הפרנסה, יודע שלא תמיד יהיה בייגלה, אז הוא רוצה לחסוך לשעת צרה, כן? אבל ילד בן שנתיים עוד לא מבין. מאיפה אתה יודע? יש לי עוד 1,000 שקים בארון. ניתן לך כמה שתרצה. מה אתה בוכה? מה אתה מתקמצן? הנה, קח עוד 100 שקים. מה אתה בוכה? זאת אומרת, הוא עדיין לא הבין בעולם הזה, אף אחד לא לימד אותו להתקמצן, כי כמה שיותר קמצן יהיה לך יותר, כמו שחושבים השוטים, שלא יודעים תורה. חושבים, כמה שאני יחסוך יותר, יהיה לי יותר. לא מבינים שבסוף יבוא איזה מיידוף הנוכל וינקה אותם מ-30 שנה של חסכונות, על זה שהתקמצנו ולא נתנו. גם זה קורה. אז מכאן מה אנחנו רואים? שאדם כבר מתגלגל לעולם עם מידות קבועות. איך שהוא נולד כבר יש לו מידות שונות, כמו שראינו ביעקב ועשיו. זה יש לו מידות טובות יותר מזה, זה כבר יש לו מידות רעות מלידה כבר. עוד לפני שקלקלו אותו בשכונה. עשיו לא התקלקל מהשכונה. יש ילדים חרדים, לא עלינו, השכונה קלקלה אותם. הורידו אותם מהדרך. הם לא, מטבעם הם היו טובים. עד היום נשאר בהם בישנות ומידות טובות. מה קרה? דברים שקרו בשכונה קלקלו אותם. אבל יש אנשים נולדים כבר עם מידות רעות. כולנו נולדנו עם מידות רעות מהגלגול שעבר. איך שמתת, ככה חזרת לעולם. מה שתיקנת, נגמר התיקון. זהו, אין יותר ניסיון בזה. בזה אתה כבר חזק. רואים אצל ילדים מגיל קטן, אחד נמשך לתורה, שני לא. שני אחים. הולכים לבית כנסת, אחד מתחנן לבוא, השני מתחנן לא לבוא. איך זה, מה אמר? מגיל קטן כבר רואים, זה נמשך לקדושה, זה לא. זה תאוות נשים, זה לא כל כך תאוות נשים. זה תאוות אוכל, זה לא כל כך תאוות אוכל.
בגיל קטן. זה רץ אחרי ממתקים כל היום, השני, תן לו סוכריה אחת בשבוע, מבסוט. אומרים לו, כך עוד, לא, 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 לא צריך, בסדר. רואים שכבר הבן אדם נולד עם טבעים שונים. מה שתיקן, תיקן, מה שלא תיקן, עוד צריך לתקן. ובמילא זה התיקון שלו. הרבה פעמים אנשים אומרים, אני הכל מוכן לעשות חוץ מזה. למה זה? זה קשה לי. זה התיקון העיקרי שלו. הרבה שואלים, כבוד הרב, איך אני יודע מה התיקון העיקרי שלי? מה שהכי קשה לך בחיים, זה התיקון העיקרי שלך. כי על זה יש לך הכי הרבה יצר הרע. פעם הייתה איזה אחת, היא ובעלה אצלי בשבת. ואמרתי לה, מה, את חייבת לי להתלבש צנוע וזה. אומרת, אני מוכנה לשים כיסוי ראש. הסכימה בשיחה אחת, כיסוי ראש, אבל לא חצאית. מכנסיים, אמרתי לה, מה, את מוסלמית? כיסוי ראש וג'ינס, זה ההודים, הפקיסטנים, ככה הולכים. מה זה צריך? צניעות עד הסוף. לא, לא יכולה, לא יכולה לוותר על המכנסיים. לא יכולה, נסים ושכנועים, שום דבר לא עובד. בסוף פתחתי לראשית חוכמה, איך אומרים? זה המכה בפטיש. בסדר, בסדר. לבשה חצאית, היום היא איזה מזכירה של איזה רב, מארגנת שבתונים, סמינרים. אז רב תשובה בזכות זה. אבל למה היה קשה לה? זה הכי קשה לה. הכל אני אעשה חוץ מזה. זה עיקר התיקון שלך. אם תעשי הכל חוץ מזה, נכשלת. כי בשביל זה יש לך את היצר הרע הכי גדול. יש כאלה לא יכולים להפסיק לדבר לשונה. פשוט לא יכולים. אתה מתחנן אליהם, נותן להם פרסים. שום דבר, הוא חייב. אין לו, זה כמו אוכל. הוא לא מדבר את המנה היומית, הוא לא נרדם בלילה. ויש אחד חילוני בכלל. עזוב אותי, לא רוצה לשמוע על דברים רעים. עזוב, אל תדבר איתי על זה. חילוני. לא למד חפץ חיים. לא מבין מה גודל הדין, מה העונש בעולם הבא. לא בגלל זה. מטבעו, אין לו יצר הרע לזה. אין לו יצר הרע לרכילות. אז רואים שמה שאתה חלש בו, זה עיקר התיקון שלך. נחזור לשאלה העיקרית. אמרנו, היהדות מתחלקת לשלושה מחלקות, שלוש קטגוריות. א', שומר מצוות או לא. ב', עובד על המידות או לא. אם בן אדם 20 שנה בא לומד, אף יומי, או שהוא אברך, ואחרי 20 שנה עדיין כעסן, עדיין קמצן, עדיין אגואיסט, עדיין מלא בגאווה. אני ואני ואני, וכל הזמן הוא והוא והוא. בזכותי, בזכותי נברא העולם, העולם קיים בשבילי, כולם כנגדי כקליפת השום, יש כאלה אנשים. אפילו הם לא מתביישים. יש כאלה עושים עלונים לשבת, לא בגלל הדברי תורה, רק בשביל הכותרת, שיכתבו עליו הרב הגאון, פן מספיק מרגליות, יש לו 100 מוסדות, כל הדברים האלה. זה רק השם יודע. ציבור לא מעלה בדעתו שזה כל הסיבה של האלון. למה? גאווה. יש לפעמים, יש שני סוגי גאווה. יש גאווה גלויה ויש גאווה סמויה. האם יש הבדל בחומרת הדין ביניהם או לא? מה אתם אומרים? אתם יודעים מה זה גאווה סמויה? זה גאוותן יותר חכם מהגאוותן הטיפש. הגאוותן הטיפש, בגלוי, אם פגעו לו בכבוד, הוא הופך עולמות. אפילו שהוא מתבזה וצוחקים עליו מאחרי הגב שלו, הוא לא יכול לשלוט בזה. גם אין לו הרבה שכל. אלא מה רואים מכאן? הוא מתגאה בגלוי. אבל יש גאוותן סמוי. הוא בא באצטלה של ענף. שומעים? כביכול הוא מלביש את הגאווה שלו במעטפה של ענבה. לשם שמיים, לכבוד התורה, לא בשבילי. הבנתם? אבל זה לפעמים רק הקדוש ברוך הוא יכול לדעת. אם יש תלמיד חכם חריף, אז הוא יכול לקלוט את זה. מי שהוא מתמחה עם אנשים, הוא רואה מה המניע האמיתי שלהם. אבל האדם הרגיל לא תמיד רואה. ראינו מציאות כזאת, דברים כל כך ברורים ולא כולם מבינים. לא מבינים. אז השאלה היא כזאת, אם בן אדם 20 שנה חזר בתשובה, ואחרי 20 שנה אתה לא רואה בו שום שינוי במידות, יש לו פגם חמור בביצוע היהדות אצלו, כאילו שהוא שומר מצוות,
הוא לעולם לא יחלל שבת. הוא לא יאכל חזיר. הוא יבוא לבית כנסת תמיד להתפלל, יניח תפילין כל יום. כמו רובוט הכל. רובוט. אבל לא תיקן שום מידה. עדיין קריזיונר, עדיין עצבני, עדיין מקלל. אני לא אשכח בביקור הקודם שבאתי, הלכתי לאיזה מקום, והיה שם טלוויזיה דלוקה. והיה תוכנית, כמו רעיונות כאלה, שאני לא יודע, 5-6 בערב, היה שם איזה מנחה, והמנחה הזה היה מראיין איזה עיתונאי. עכשיו, מעניין, העיתונאי הזה היה נראה כמו חרדי, אבל הוא חילוני, היה לו זקן כזה, אבל הוא חילוני, עיתונאי חילוני, והוא הלך לירושלים לאיזו שכונה, ששם היה עימות בין חרדים לחילונים. עכשיו, החילוני הזה, יש לו מין כובע כזה, והמצלמה היא על המצח. המצלמה היא על המצח, והוא מחזיק את המיקרופון ביד אחת ועוד איזה משהו ביד השנייה, והמצלמה כבר מצלמת את כל מי שהוא מדבר איתו באופן טבעי. הוא שם, אני יודע מה, זה 4-5 חרדים. ציציות בחוץ, חולצות לבנות, חלק עם כובעים. ומעבר לכביש היה חילונים מפגינים, ומהצד השני החרדים יעני, כן. לא יודע אם אני יכול להגיד אפילו חרדים, כי כשהוא התחיל לדבר איתם, אם הייתם שומעים איזה כללות הם היו מקללים אותו, העבריינים הכי עלובים במדינה לא מדברים כאלה כללות. כך זה חלאת המין האנושי, מאפיונר, הוא לא... העקועים, כל היום כלל, לא היה יורד לכזה שפל. זה לא מגזים. שאם הם קובעים בציציות, איזה כללות. אני לא זוכר ששמעתי את הכללות האלה 30 שנה. אמרתי לעצמי, איך זה יכול להיות? מה זה? זה אנשים האלה אמורים ללמוד תורה, מה? מה, הם לא יודעים שניבול פה אחד מוחק קדושה של 70 שנה? חזל אומרים. 70 שנה למדת תורה, התקדשת, נהיית בבא סאלי, רוח הקודש. נהיית כבר בעל רוח הקודש, הוצאת כללה אחת מהפה, כל הקדושה של ה-70 שנה ירד לטמיון. לא המצווה עצמה, לימוד לימוד זה שלך, אי אפשר לקחת ממך. זה מחכה לך לעולם הבא. כן, אלה מצוות שאדם עושה אותם, אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא. במה זה נגמר המשנה הזאת? לימוד תורה כנגד כולם. מה שלמדת, למדת. זה כבר מחכה, אבל אני לא מדבר על הלימוד עצמו ועל השכר של הלימוד, אני מדבר על הקדושה שנוצרה מהלימוד. הגעת לרמה של קדושה גדולה, כללה אחת הוצאת מהפה, הכל הלך. ניבול פה, נורא והיום. ולא מדבר איתכם על ניבול פה אחד שיצא בטעות ברגע של זעם, שאיבד שליטה. זה יכול לקרות, נגיד. זה לא אמור לקרות, אבל זה יכול לקרות. אני מדבר איתכם שיחה קולחת, 5 דקות היה הרעיון הזה, הוא מראה עכשיו את החילול השם הכי גדול שראיתי אי פעם. איזה כללות, איזה מילים. מה אתה מיד מבין מזה? שהאנשים האלה, או שהם חיים עם חילונים והם נהיו כמותם, והם למדו מהם את הכללות האלה, או שהם רואים דברים באינטרנט שאסור לראות, ומשם הם למדו את הכללות האלה. כי ילד שהוא מתחנך בישיבה, עכשיו אני, הילדים שלי, לא יודעים את הכללות האלה. אף אחד מהם, הם לא היו מבינים מילה מזה. אבל אלה כבר שולטים בכל כללה שרק קיימת. ובדברים הכי גסים שיש. מה רואים מכאן? זה לא מספיק רק להיות רובוט שומר מצוות, אלא חייבים לעבוד על המידות. וזה החלק העיקרי בכל הסיפור. ומה החלק השלישי? על השניים האלה אני בטוח שכבר שמעתם. לא חידשתי לכם הרבה שצריכים לשמור מצוות ושצריכים לעבוד על המידות. זה אני בטוח שכבר שמעתם לא פעם ולא פעמיים. אבל את החלק השלישי לא כולם שמעו. או גם אלה ששמעו לא כולם מבינים כמה זה חשוב. מה הקטגוריה השלישית במהות היהדות שבבן אדם? יש עוד חלק חשוב מאוד. חוץ משמירת המצוות ותיקון המידות, מהו? אידיאולוגיה יהודית תורנית או לא? אידיאולוגיה. מה שנקרא בלשוננו השקפה. באנגלית זה נקרא אידיאלוגי, אז אומרים את זה אידיאולוגיה. אבל המילה האמיתית זה השקפה. האם יש לך השקפה יהודית, טהורה, תורנית, או יש לך השקפה שהיא סלט של 100 סוגי השקפות שונים?
קצת מהיוונים, קצת מהרומאים, קצת מהערבים, קצת מהחילונים, קצת מהאנגלים, קצת מהטלוויזיה, קצת מהכופרים. הכל נהיה אצלך סלט, כולל מה שלמדת בישיבה או בדרשות שאתה שומע בדיסקים. ועכשיו הראש שלך מתונף מלא בצורה שמחריבה לך את כל החיים וגורמת לך לאבד את העולם הבא שלך. אתה נכנס למדרגת אפיקורס. אפיקורס, לא פחות ולא יותר. איך אני אפיקורס, כבוד הרב? תראה, זקן שלי מטאטא את הרצפה שאני הולך ברחוב. עם כזה זקן אני יכול להיות אפיקורס, עם כאלה פאות? בטח שכן, מה? בזמן חז"ל שדיברו על אפיקורס, מה, לא היה להם זקן? לכולם היה זקן אז, אז מה? כולם היו הולכים עם תרבושים וכובעים. זה היה מנהג העולם. אז כולם נראו חרדים. ואתה רואה שחז"ל הזהירו מהאפיקורסים. עכשיו בואו רגע נבין מה זה השקפה רקובה. אתן לכם כמה דוגמאות. מזה אתם תבין. איך אדם נמדד אם יש לו אידיאולוגיה אמיתית או יש לו אידיאולוגיה רקובה? אתן לכם סתם, אני נותן דוגמאות, אני לא אכפת לי משמות, אני גם לא מתכוון לרמוז על אף אחד, כי באמת השמות זה לא הדבר העיקרי פה. מה שחשוב זה לא השמות, זה הרעיון שמעבר לשמות. היום זה יצחק, מחר זה אברהם, מחרותיים זה משה. זה לא משנה כרגע, אנחנו לא באים לסגור חשבונות ואנחנו לא שופטים בבית דין של מעלה. אנחנו מקווים שכולנו נחזור בתשובה, כולל אלה שיש להם אידיאולוגיה רקובה, כן, אפשר לתקן את זה. אבל אני אתן לכם כמה דוגמאות מהדברים שראיתי בחודשים האחרונים, ותבינו מה זה אידיאולוגיה רקובה. קודם כל, בן אדם חרדי, בין שהוא נולד חרדי, בין שהוא חזר בתשובה באיזשהו שלב, שהוא מבחינתו הדבר הכי חשוב היום בהגנה על עם ישראל זה צה"ל. לא שצה"ל לא חשוב, צה"ל חשוב מאוד, חייבים חיילים, חייבים השתדלות, בלעדיהם המצב יהיה קטסטרופה. על זה אין עוררים, זה כולם יודעים, גם גדול הדור יודע שחייבים חיילים, אין ברירה. העם מלא בעבירות, בגלל העבירות צריכים צבא וצריכים להילחם וצריכים להזיע וצריכים לפקוד כל יום, לא יעזור שום דבר. ובלי זה אנחנו כולנו נשחט, זה גם אני יודע. אבל ברגע שסדרי העדיפויות משתנות אצל האדם, זאת אומרת, קודם כל הצבא, אחרי זה הקדוש ברוך הוא. הנה לך דוגמה לאידיאולוגיה של כפירה. מה האידיאולוגיה הנכונה? הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל, בכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, כן? כבשה בין 70 זאבים, והקדוש ברוך הוא מצילנו מאדם. הקדוש ברוך הוא הצילנו רק מאז קום המדינה, מאז שנהיה לנו צבא? לא. הוא הציל אותנו 40 שנה במדבר, הוא הציל אותנו במצרים, הוא הציל אותנו במלחמת עמלק, הוא הציל אותנו בהרבה קרבות ודברים שהיה עוד לפני שהיה לנו צבא בכלל. לא היה לנו צבא עם מטוסים, עם ארצות הברית, עם סיוע, לא היה לנו את כל זה. ו-40 שנה חיינו בניסי ניסים במדבר, רואים שהקדוש ברוך הוא זה מעל הכל. עכשיו הקדוש ברוך הוא יש לו שליחים, וכרגע השליח העיקרי לשמור על עם ישראל זה הצבא. ולכן אנחנו מכירים הרבה טובה לצבא, ומכבדים אותם, ואשריהם שהם באמת מוסרים נפש, ומגיע להם את שכרם על זה. אין עוררין על זה, לא להבין אותי לא נכון. אבל ברגע שזה נהפך לדבר העיקרי בעיניך, מיד אתה נהיה כופר. בלי לשים לב. שומר שבת, אבל כופר. אוכל כשר, אבל כופר. כופר באחד הדברים הכי חשובים. במה? שהכל זה מידי שמיים. הכל בידי שמיים. חוץ מיראת שמיים. תחיה, תמות, אם הערבים ישחטו אותנו, אם נשאר לחיות, זה החלטה של השם. ואחרי שהוא מחליט, הוא ייתן לצבא הצלחה או כישלון. אז חלילה. אבל זה אחרי שהוא מחליט, ואיך הוא מחליט? לפי המעשים שלנו. עכשיו שהוא החליט חס וחלילה משהו לא טוב, אתם רואים שהצבא לפעמים גם נכשל, לא תמיד מצליח. אין מה לעשות. ככה השם רצה. הוא משתמש בכלים שלרשותו לפי ראות עיניו, לפי הצדק האלוקי. זה דוגמה אחת לאידיאולוגיה רקובה, להשקפה לא נכונה. אתן לכם עוד דוגמה. יש עוד השקפה רקובה. כבוד הרב, אני רוצה לעזוב את הישיבה. למה?
אני כבר בן 22, אני לומד כאן 4 שנים מגיל 18. מתי אני אעבוד, מתי אני אחסוך כסף, עוד מעט אני אצטרך להתארס, אין לי אפילו כסף לטבעת, אפילו משוק הפשפשים טבעת ככה מכסף ישנה אין לי, ואיך יהיה לי כסף לפגישות, ואיך יהיה לי כסף לקנות בית או להשכיר בית, ואיך יהיה לי אוטו, ואיך יהיה לי זה, ואיך יהיה לי זה, אז מביא רשימה. אז מה, אני חושב שאני עכשיו חייב לעזוב את הישיבה וללכת לעבוד. אז שואלים את אותו בן אדם, למה אתה צריך לעבוד? כדי שאני אכיר את הבחורה, אז אני אוכל להתארס בכבוד. וכשיהיה לי ילדים, יהיה לי איך לפרנס אותם. אז מיד אתה שואל אותו, מי אמר שיהיה לך אישה? כבוד הרב, מה אתה מקלל אותי? אל תפתח פה לשטן. בטח שיהיה לי אישה, אני סומך על השם, השם מזווק זיווגים, לא? למדנו בגמרא בסוטה, סוטה עמוד ב', מזווגים לו לאדם, זיווג לפי מעשר. או מלאך עומד ומכריז בין פלוני לבן פלוני. גמרא מפורשת. אז מה אתה אומר, לא יהיה לי שידוך? בטח שיהיה לי. אז בזה הוא בטוח. מי אמר שיהיה לך ילדים? אולי זה רק אתה ואשתך לנצח. חס וחלילה, איך אתה מדבר? מי שאין לו בנים חשוב כמת, מה אתה מאחל לי כזה דבר? לא, חס וחלילה, אני לא מאחל לך, אני סתם שואל שאלת אידיוט. מה, אתה כבר בטוח שאין לך ילדים? בטח, אני סומך על השם. אז אתה סומך על השם שתתחתן, אתה סומך על השם שיהיה לך ילדים, שזה הכל ניסים גמורים. כי מי שמבין כמה קשה זיווגו של האדם, הוא מבין שזה נס גדול, מאוד גדול למצוא זיווג. קשה זיווגו של האדם כקריאת ים סוף, זה לא צחוק, זה לא הגזמה. וגם ילדים, זה גם כן נס, כולם מבינים שזה נס. אז על השני ניסים האלה אין לך שום חשש. אבל זה שהשם יאכיל אותך, על זה אתה דואג. נמצא שהגעת למסקנה רקובה, עקומה ושקרית, שכדי שיהיה לי אוכל אני צריך למרוד בהשם, לעשות הפוך מרצונו. אם אני לא ילך נגד השם, לא יהיה לי אוכל. אם אני אעזוב את הישיבה ויפקיר את התורה וילך נגד השם, יהיה לי אוכל. השקפה רקובה, הפוכה מהאמת. אני נתתי דוגמה לישיבה שדיברתי, אמרתי לבחורים, מה אתם אומרים, אנחנו כופרים או לא? חס וחלילה, אנחנו תלמידי ישיבה. אמרתי להם, כולנו כופרים. אנחנו רק לא מרגישים את זה. איך זה אנחנו כופרים? פשוט מאוד. אני אספר לכם סיפור, תגידו לי אם זה הגיוני או לא. בן אדם יש לו 10 בנים. 9, איך אומרים בארץ? על הפנים. לא כבוד, לא דרך ארץ, לא כיבוד הורים, לא כלום. לא שמירת מצוות. לגמרי כבר התנתקו מהאבא, לא עונים לו אפילו לטלפונים. ואחד צדיק, מוסר נפש עבור אבא שלו, מביא אותו, מסיע אותו, מעלה אותו, משכיב אותו, מבשל לו, קונה לו, מדבר אליו בכבוד. מה שאבא רק רומז, הוא מיד לשירותו, ככה 20 שנה. אבא אמר לו, אני לא מוצא חן בעיניי הבחורה הזאת שאתה רוצה להתחתן איתה. אין בעיה אבא, בשבילך אני מבטל את השידוך. אני צריך עזרה כאן, אין בעיה אבא, אני סוגר את החנות שעתיים קודם, אני בא לעזור. חסר לי כסף למשכנתא, אני בצרו, אין בעיה אבא, כמה צריך, אני הולך מביא לך כסף. רק אבא השתעל, קוסטי על השולחן. איך אומרים מלאך הילד הזה? אחרי 20 שנה, האבא הזה כבר ממש שכיב מרע, אוטוטו מסתלק מן העולם, לוקח סכין, קורא לבן שלו, בוא הנה בני יקירי, תופס את הסכין, בום, תוקע לו בלב ככה, בום, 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 הורג אותו. שואל את האישה, מה עשית? מגיע לו. למה? שמע בקולי, עזר לי, מסע נפש בשבילי, שילם עליי מיליונים, זה מה שמגיע לו. אם הייתם רואים כזה ציור, מה המסקנה שהייתם כותבים בדוח על אותו אחד זקן? מה הייתם כותבים עליו? שהוא איבד את שפיותו. אין הסבר אחר. זה אדם שאיבד את שפיותו, מסכן, היה נורמלי עד גיל מסוים.
השתבשה עליו דעתו, נכון? משהו אצלו במוח השתבש, לא יודע, אולי התהפך הסוויץ', הוא כבר לא יודע להבדיל בין טוב לרע. כולם מסכימים איתי שוודאי היינו מגיעים למסקנה שהבן אדם הזה השתגע, נכון? אוקיי, אז מה אתם אומרים, שהקדוש ברוך הוא יותר גרוע ממנו? שמעתם מה קרה פה עכשיו או לא? לא שמתם לב, עשיתי לכם תרגיל. כולכם הסכמתם שאדם כזה הוא משוגע לכל הדעות. אז מה אתם אומרים, שהקדוש ברוך הוא חס ושלום יותר משוגע ממנו? שאנחנו נשב ונלמד תורה, נוותר על כסף, נוותר על נשים, נוותר על מסעדות, נוותר על כדורגל, נוותר על כל מיני טיולים, אני יודע מה, כל אחד והדמיונות שלו, וישעבד את עצמו לגמרא ולהלכה ולתיקון המידות, וישב בישיבה עד שהשם יזמן לו את זיווגו המתאים. ועכשיו, אחרי שהוא הקריף כל כך הרבה שנים מחייו למען האמת של הקדוש ברוך הוא, מה הקדוש ברוך הוא ישיב לו בתמורה? סכין בלב. ככה אתם אומרים. מי שככה חושב, אידיאולוגיה רקובה. זה לא רק חוסר ביטחון בהשם, זה אידיאולוגיה רקובה. מה אתה אומר? שכדי שאני אקבל מהשם משהו, אני צריך ללכת נגדו? זה המסקנה שלך בחיים? איך אתה קורא לעצמך חרדי, דתי? זה אפילו לחילוני אסור לחשוב ככה. קל וחומר לבן תורה, כן? אני אתן לכם עוד כמה דוגמאות. בן אדם עם כיפה וציצית, מזמינים אותו לחתונה של יהודי וגויה. אין לו בעיה ללכת. משפחה, הוא אומר. זה בן דוד שלי, כבוד הרב. את מי זה מעניין בן דוד שלך עכשיו? את מי זה מעניין אבא שלך אפילו? אבא שלך עכשיו התגרש מאמא שלך היהודיה ורוצה להתחתן עם איזה גויה פה. ומזמין אותך לחתונה שתחזיק את החופה. את מי זה מעניין שזה אבא שלך בכלל? רוצחים פה את הקדוש ברוך הוא, חילול השם נוראי, אחד העבירות החמורות ביותר שיש בתורה, מרד בקדוש ברוך הוא, לא תתחתן בם. כשהוא ראה בו ככלב בעולם הבא, אתה הולך לרקוד שם ומרים איתו לחיים? תיאולוגיה רקובה, אתה לא דתי, אתה מזויף. אדם דתי לא מסוגל לדרוך במקום כזה בכלל. קל וחומר שזה לא אבא שלו, שזה סתם איזה בן דוד או איזה שכן או איזה חבר. כבוד הרב, מה אני אעשה? הוא חיבד אותי, הוא בא לחתונה שלי, אני גם חייב ללכת. זאת אומרת, הוא יותר חשוב מבורא עולם בשבילך. אידיאולוגיה רקובה. הרגש מתגבר על השכל. אין שכל, אין אמת, הכל אצלך לפי רגשות כמו בעל חיים. בעל חיים חי לפי אינסטינקטים. רגשות. יש כבר יותר גרוע מזה. שמעתי שהיה פה איזה מעשה בארץ, לא יודע מי זה, לא יודע מה זה, שאיזה מישהו שנחשב לחרדי, הלך לחתונה של גבר עם גבר, והתגאה בזה אפילו. התגאה בזה בטלוויזיה, ככה סיפרו לי. שראינו אותו, אמרו לו, איך אדם כמוך עם כיפה וזקן, שהם, הבנתי שהוא גם איזה פוליטיקאי משהו, איך אתה נכנס לחתונה של גבר עם גבר, סדום ועמורה, מרד נגד הקדוש ברוך הוא, חילול השם נוראי, ואתה מתגאה בזה שאתה הולך לחתונה של גבר עם גבר? מילא היית מדביק שפם, שם איזה, איזה פאה שאף אחד לא ידע מי אתה, שם איזה כובע של איזה ירקן טורקי, ככה, ונכנס שם עם השרשרת והשפם, במכנסיים ג'ינס, אז אף אחד לא היה חולם שזה החרדי המדופלם. לפחות היית מונע את החילול השם. אידיאולוגיה רקובה בכל מקרה. אם תבוא בתחפושת או לא, האידיאולוגיה היא רקובה, זה ודאי. ואין, לא יודע מי זה, עוד פעם, אין לי שום עניין עם אותו בן אדם. אני בכלל לא יודע מי זה, אני דבר אחד מוכן להישבע שבוע דאורייתא, חרדי הוא ודאי לא. אולי הוא שומר כמה מצוות, אבל חרדי, השקפה חרדית אין לו, זה ודאי. אלא דעת משובש, משובשת לחלוטין. אני אתן לכם עוד כמה דוגמאות. איזה אחד שלמד אצל אחד מגדולי הרבנים היום פה, בישיבה שלו, בצעירותו. נתן דרשה, לא בארץ, הוא לא חי יותר בארץ, זה אחד המדינות. אומר, אני באופן אישי חושב, שההתפתחות של ההומוסקסואליות ושל הפמיניזם בעולם זה התפתחות חשובה מאוד לאנושות.
בן אדם עם כיפה, ציצית, למד בישיבות חרדיות. שומעים? אני לא רוצה להגיד לכם מי הרב שלו כדי לא לבזות את אותו רב. זה רב מאוד מפורסם וחשוב היום פה בארץ. מאוד מאוד חשוב. כי מה הרב השם שאחרי כמה שנים הוא נהיה גוי? כשהוא למד בישיבה אולי לא הייתה לו כזו השקפה רקובה. בטוח שמערב הוא לא למד את השטויות האלה, זה בטוח. על זה אין עוררין. כי הרב שלו אומר בדיוק את ההפך, כן. מה אומר? שני דברים הוא אמר פה בנשימה אחת, שמעידות עליו, שלא רק שהוא לא חרדי, הוא אין פושע יותר ממנו. אומר שזה שעכשיו נהיה כל כך הרבה הומואים בעולם, מחילה מכבודכם, זה התפתחות טובה מאוד לעולם. זאת אומרת, הדבר, אחד הדברים הכי סנועים על הקדוש ברוך הוא, והוא כבר הראה לנו מה הוא עשה בסדום ועמורה, ולכל מיני מקומות כאלה, שהיה כזאת התנהגות. הוא אומר, זה התפתחות מיוחדת. זאת אומרת, חולק על הקדוש ברוך הוא, עושה ממנו צחוק. בהצטלה של חרדי, קורא לעצמו רב. ומה עוד הוא מכניס במשפט? פמיניזם. אתם יודעים מה זה פמיניזם? שוויון זכויות בין גברים לנשים. זאת אומרת, טוב מאוד שאנשים יהיו נשיאות, תכניס נשים בבית הדין הרבני, שתהיה נשיאת בית הדין, אב בית דין, אם בית דין. צריכו לשנות את התואר. אם בית הדין, עם עקבים וחצאית קצרה, יש לה טלטלים וכיפה ככה על הראש. באמריקה זה מצוי. פעם איזה אחת אמרה, אתה יכול להתקשר לדבר עם הרבי של הבן שלי? באנגלית לא יודעים לפי המילה אם זה זכר או נקבה. רבי זה רבי, זה יכול להיות גם איש, גם אישה. שומעים? אז אני אמרתי, כן, מה המספר? נתנו לי רבי פרידמן. אני מתקשר לבית ספר, ישיבה קונסרבטיבית, אני רק לא ידעתי. May I speak to רבי פרידמן? האישה ענתה, speaking! אמרתי, אולי היא לא הבינה, מזכירה, את מי אני ביקשתי? No, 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 אני אומר, רבי פרידמן. אז עכשיו היא כבר בעצבים. Speaking! זה אני! יצא לי אחרי שידבר, מה אני מדבר איתך? זה הרפורמים שנלחמים יעני על הכותל, כאילו שאכפת להם מהכותל. אין דבר שמזיז להם פחות מהכותל. הכותל זה הדבר האחרון בסדר מעייניהם בכלל. מה כל המלחמה הזאת? להילחם החרדים, זה. שטן שלח אותם. משתמש בהם, מגלגלים חובה לידי חייו. אחד שמתחתן גבר עם גבר, מתחתן יהודים עם גויות, אוכל חזיר ביום כיפור, עושה בר מצווה לכלב, שם לו תפילין על הראש, אכפת לו מהכלב, מהכותל, תגידו לי אתם. אחד שמחתן את הבת שלו עם כלב. שמעתם פעם כזה דבר? מה אתם צוחקים? אתם ברוך השם לא חיים בעולם, אתם עוד חיים פה. עם כל ההידרדרות שיש פה, זה עוד לא הגיע לשיא השפל עדיין. כי פה תמיד מחכים את אמריקה, כמה שנים אחרי. גם לפה זה יגיע, אל תדאגו, צערי הרב. תכניסו בגוגל, תראו. נשים, אלפי נשים באמריקה מתחתנות עם הכלבים שלהם. עם חופה וטבעת גם. והכלבים מסכימים כבוד הרב? זו שאלה שמעסיקה אותי כבר כמה חודשים. זה אולי התעללות בבעלי חיים. עכשיו בכלל יש חוק, אני לא יודע אם זה בארץ או באמריקה, אני לא זוכר איפה אמרו לי. אתם יודעים, אנשים אוהבים להגיד לי דברים, שיהיה חומר לדרשות. אז מישהו אמר לי שיש חוק, לא יודע אם זה בתל אביב או בניו יורק, שעכשיו אם אתה בא עם הכלב שלך למסעדה, הם חייבים לתת לו צלחת, סכין ומזלג וכיסא כמו אדם רגיל. לא על הרצפה עם צלחת ועצמות. זה בלוק. עכשיו, איפה זה? זה בארץ או בחוץ לארץ? החוק הזה עבר בעקבות אחד עשיר שבא למסעדה עם הכלב שלו והושיב את הכלב לידו על הכיסא שם ואמר, אני רוצה לעצמי סטייק כך וכך ולכלב שלי סטייק כך וכך. אז המלצר אומר לו, אתה רוצה לשלם $70 על סטייק לכלב? הוא אומר לו, כן.
אמר לו, יש לנו מלא עצמות עם בשר, בלי סוף במטבח, אני אביא לו כמה שאתה רוצה, קח גם הביתה. למה? מה, הכלב שלי פחות חשוב ממך וממני? תביא לו סטייק כמוני, וגם צלחת פה ושישב פה. הוא בא לבר למסעדה, הוא קיבל חושך בעיניים, מה אפשר לשב לי כלב פה על הכיסא, מיד האנושי, יצא אליו, אדוני, תשמע, זה לא נהוג וזה, מה לא נהוג? אני אגיש נגדכם תביעה על גזענות, אפליה. ניצח בתביעה, שינו את החוף. מי שעכשיו נכנס עם כלב למסעדה, צעקים, מזלג, צלחת, כוס וכיסא. מי היה שופט אבל? מי היה השופט? אחד ממרץ. מי היה השופט? איזה ליברל, מי היה? שומעים רבותיי? אני אתן לכם עוד כמה דוגמאות לאידיאולוגיה רקובה. בן אדם שיש לו זקן ופאות מאוד ארוכות וכיפה שחורה, זאת אומרת, בחזות שלו הוא לא נראה דתי-לוני. הוא נראה אדם שהוא כביכול חרדי די רציני בחזות שלו. בדרך כלל החזות של האדם זה איך שהאדם רוצה להצטייר בפני הציבור. יש אנשים בחיים לא ישימו כיפה שחורה. חס וחלילה שלא יציירו אותי כחרדי. אני דתי-לאומי. זו האידיאולוגיה שלי. אני לא רוצה בשום פנים ואופן להצטייר כחרדי. גם אם לא ייתנו לך עבודה ולא יזמינו אותך להרצות, זה המחיר שאני אשלם על האמת שלי. בשבילי הצבא זה מעל השבת, זה מעל הכל. אני גם שומר שבת, אבל יש לי אידיאולוגיות משל עצמי. בשבילי מצווה למות בעד ארץ ישראל, אפילו אם זה פיקוח נפש. אצל החרדים זה לא ככה. אצל החרדים פיקוח נפש דוחה את ארץ ישראל. אם אני צריך למות בשביל חתיכת אדמה, כמה שתהיה קדושה, אסור לי. זה ההלכה. אבל יש כאלה שלא סוברים ככה, אומרים בשביל המולדת חייבים לבוא ולסכן חיים ולגור ליד הערבים ושישחטו אותנו, זה המחיר שצריכים לשלם. למה? מצוות יישוב ארץ ישראל. אידיאולוגיות שונות. אני לא נכנס עכשיו מי צודק מי לא, אני רק מסביר. אז יש בן אדם שבשום פנים ואופן לא ישים כיפה שחורה, ויש בן אדם בשום פנים ואופן שנייה לא ישים כיפה סרוגה, שבטעות מישהו לא יראה אותו. למה? זו האידיאולוגיה שלי, לא רוצה שום קשר לאידיאולוגיה הזאת. והשני אומר אותו דבר הפוך. זה בן אדם שהחזות שלו מראה שהוא כן רוצה להיות במחנה החרדי, נכון? זקן ארוך, פאות ארוכות וכיפה שחורה וגם כובע בשבת שחור, אז הוא נראה חרדי. אז הנה מה שהוא אומר בדרשות שלו. אומר, אם אשתך, הוא למד גם אצל איזה רב מפורסם, אבל עכשיו שהראינו לרב שלו מה התלמיד שלו אמר, הוא אומר, אני לא רוצה שום קשר איתו, תוציאו אותו מכל האתרים שלנו, לא רוצה שום קשר אליו, שלא יגיד שאני בכלל הייתי הרב שלו, זה בושה. לא, קלט מה הולך פה. בואו תשמעו כמה, תראו מה זה אידיאולוגיה רקובה לאדם שהיה בישיבה חרדית. לא מדבר איתכם לאדם שלמד תורה בידיעות אחרונות. הוא למד מאותה גמרא שאנחנו למדנו. הוא קרא את אותם ספרים שאנחנו קראנו, אבל משהו אצלו השתבש, תכף נבין איך זה קורה להם. זה לא אחד, שניים, אלף, אלפיים. אנחנו מדברים כאן על עשרות אלפי אנשים ששומרים שבת ומתנהגים כמו גויים בהשקפה שלהם. מה הוא אומר? אם אשתך רוצה שתיקח אותה לחוף הים בשבת, אתה חייב להניע את האוטו ולקחת אותה לים בשבת. שלום בית יותר חשוב משבת. הנה לך דוגמה להשקפה של שוטה. שוטה גמור. עוד דוגמה. אם אשתך לא רוצה ללכת למקווה, עזוב אותה. היא לא מוכנה. מה אתה לוחץ עליה? תלך לפרוצה. הוא אמר מילה אחרת, רק יש כאן ילדים. תלך לפרוצה, עדיף. בדרשה הוא אומר את זה. לך לא אתם יודעים למי. זקן על הרצפה כמעט. חסה את כל הקרש שלו. הזקן. וככה אומר בדרשה. ועוד כמה דברים אומר, שמרחם עלינו מה הוא אומר. ועכשיו, רבותיי, תשמעו טוב, עכשיו הוא בא לאמריקה לאיזה חנות קולבו שנקרא טארגט. חנות ענקית, איזה 200 מטר גודל.
מלא מחלקות וזה. בכל החנות הזאת שמלאה באין סוף סחורה מכל המינים, מכל הסוגים, לקח את אשתו ואת הילדים שלו עם הפאות והכיפות השחורות, להצטלם, איפה? עם עץ חג המולד של הנוצרים. מצטלמים עם העץ של הנוצרים ועם כל הקישוטים של סנטה קלאוס, ומה הוא אומר למצלמה? ועוד מפיץ את זה גם. שימו לב, הוא אפילו לא מבין שדבר כזה צריכים מיד לקבור, כי איזה בן אדם דתי יעשה כזה דבר, כן? מה הוא אומר? אתם מפחדים מההולידיי? מהחג הקדוש? יעני, החג של הקריסמאו, של הנוצרים, חג הקדוש הוא קורא לו. ומה הוא אומר? יהודים יקרים, מה? אתם פוחדים מקריסמאוס? אומר, למה אתם פוחדים מקריסמאוס? עומד ומתגאה עכשיו שהוא מצטלם עם סממנים נוצרים ששחטו אותנו 2000 שנה, בלי סוף מיליונים מאיתנו מתו, כפו עלינו את הדת הארורה השקרית הזאת שלהם. והנה כאן ברמלה, רבותיי, הגיעו אליי ידיעות בימים האחרונים שעשרות בחורים ובחורות מושפעים מהמיסיונרים הנוצרים, וכבר הפעילו כמה שחזרו בתשובה להיות חילונים גמורים, ומתחילים להגיד משפטים בשם אותו יושקה, ימח שמו וזכרו, פה ברמלה. שמעתם? פה ברמלה מחלקים חומר מיסיונרי, ואף אחד לא עושה שום דבר בנידון, או לא עושה מספיק. אני מזעזע את העולם פה. הוצאתי מהתיבות דואר. להוציא, לשרוף, לתת להם להתחרט על הרגע שהם נולדו לאנשים האלה. הבנתם? כי הממשלה שלנו לא בדיוק אכפת להם יהדות, מצידם שכולם יהיו גויים, זה לא מעניין אותנו. מה שצריך, רבותיי, זה מי שכן קנאי להשם, לעשות משהו בנידון. אמר לי היום איזה מישהו שהתקשר אליי, ממש התאכזבתי מאוד מהשיחה הזאת. אמר לי, יש איזה אחד שהיה בעל תשובה שלך חזק, נהיה חרדי לגמרי, שני הליצנים האלה משלמים הרבה כסף לשים את הסרטונים שלהם על האימות שלך עם הכומר, הפילו אותו בפח, הפסיק לשמור מצוות, כל מילה שנייה שלו זה יושקה, יושקה, יושקה. אחד פה מרמלה. לא רק שיש פה בעיה עם הנישואי תערובת ועם ההתבוללות עם הישמעאלים פה, עוד בנוסף לזה עכשיו יש לך פה את הנוצרים שמשתלטים פה על הנשמות התמימות. מה השם אומר לנו פה, רבותיי? חייבים התעוררות, זה לא צחוק. בטח שיש לך כזה ליצן שבא ומצטלם שם ושולח בכל העולם בטלפונים לאנשים את התמונות עם העץ הזה שלהם. הנה לך דוגמה לאידיאולוגיה רקובה. ודבר אחרון, כי זמננו אזל, לפני כמה חודשים היה איזה אחד שניסה לארגן נגדי מכתב מכל מיני רבנים. הוא לא מסכים עם שיטת ההחזרה בתשובה שלי. הוא טוען שזה לא הדרך, אסור להגיד לאנשים, אסור לדבר חזק, אסור, מכירים את זה. הוויכוח הזה לא התחיל מהיום. הלך לכל מיני אנשים, הכתים אותם, פרסם מכתב באינטרנט, עכשיו אף אחד פה לא יודע מי זה. לא יודע שכולם קונסרבטיבים ליצנים, כל מי שחתם במכתב הזה. לא מצטרפים למניין אלה, שלא לדבר על שהם לא רבנים. לא מצטרפים למניין, לפי גדרי ההלכה, אנשים האלה לא מצטרפים למניין. אבל בואו תשמעו מי זה היה הבן אדם הזה. אני אמרתי, השם כבר יטפל בו, לא התייחסתי אליו. עברו 3 חודשים, הבן אדם הזה החליט להזמין אליו לבית הכנסת, יש לו בית כנסת בפלורידה, מיסיונר נוצרי הכי מפורסם בעולם, שמנצר יהודים, אליו לבית הכנסת, הוא קורא לזה בית כנסת אורתודוקסי, מיסיונר נוצרי לבית הכנסת אצלו, שכותב בספר שלו שצריכים להתפלל על היטלר, על הנשמה של היטלר, צריכים להתפלל, ושהיהודים הם מוצצי דם. והוא אומר שהוא מוסר את חייו למען יושקה, וכל הסרטונים שלו זה הכל על אותו האיש, ורב שקורא לעצמו אורתודוקסי, שעוד מתעסק בגיורים, ומדינת ישראל מכירה בגיורים של הליצן הזה, שהוא בעצמו גוי גמור. הוא מזמין אותו אליו לבית הכנסת, שידסר דרשה בפני ציבור שנחשב ציבור דתי, לא קונסרבטיבי ולא רפורמי, זה בית כנסת שנחשב אורתודוקסי, אמנם מודרני אבל אורתודוקסי, ומשלם לו
כמה לשעה? שעה דרשה. כמה? 100,000 דולר לשעה דרשה. שמעתם? אני לא חושב שדרשן פה בארץ מקבל את זה בכל הקריירה שלו, מהקהל. 30,000 דולר, זה 100,000+ שקל. ואתם הייתם צריכים לראות איזה מסירות נפש, כמה ביזיונות הוא קיבל, והוא לא מבטל את האירוע. נלחמתי בו בחירוף נפש, אני והרב ירון רובן מפלורידה, מי שמכיר אותו, נלחמנו בו בחירוף נפש, הוא לא מבטל. יום לפני האירוע, מי ביטל? הגוי. הוא לא ביטל, בשום מחיר הוא לא ביטל. כבר הגיע לרבנים הראשיים פה, שלחו לו איומים, נחרים אותך, לא מוכן לבטל. בסוף מישהו יתקשר, איים על הגוי הזה, אם אתה תבוא, אל תתפלא אם נשים פצצה שם ומשהו בסגנון, לא יודע בדיוק מה אמרו לו. הגוי נלחץ, אמר לו, אני לא חושב שכדאי שאני אבוא. הגוי ביטל, לא הוא ביטל. אם הוא היה מבטל, אולי עוד בשמיים נותנים לו הנחה מהגיהנום שהוא יקבל. אבל הנה לכם דוגמה לאדם שיודע לתת דרשה, יודע הלכות, למד בישיבה חרדית כביכול, ונהיה יותר גרוע מגוי מיסיונר נוצרי. מביא אותו לדבר לקהילה. וששואלים אותו, מה ראית לעשות כזה דבר? שיחת מוטיבציה. חסר רבנים שיודעים לתת שיחות מוטיבציה בעולם. חסר. צריך להביא מיסיונר שמתפלל על אדולף. הבנתם? ראיתם מה זה אידיאולוגיה רקובה, רבותיי? אבל זה לא חייבים ללכת כל כך רחוק. אני רק רוצה לענות איך זה קורה. שאלתם את עצמכם איך זה קורה? הרי מי שלומד רמב״ם הוא לא מגיע לכזה שיבוש. מי שלומד הרי הקדוש, מי שלומד שולחן ערוך, מי שלומד את דברי רבותינו היום אפילו בעולם, במשחה, לא משנה מי. מה, מגיע לכאלה שיבושים? לא שייך בכלל. מאיפה זה בא להם? מהאוניברסיטה. הם הולכים גם לאוניברסיטה אחרי זה. למדו כמה שנים בישיבה, ואז הם יושבים שם 4-5-6 שנים עם כל מיני ליצנים וכופרים, וכל היום שומעים כפירה. ולאט לאט זה מחלחל. לאט לאט זה מחלחל. ואז, שיש מצעד התועבה, עזבו אותם, מה אתם רוצים מהם? הם לא מפרים לאף אחד. במקום לשבת ולפקוד שבוע בבית, אוי לנו מיום הדין, תראה איזה, מה נהיה מהעם שלנו, תראה מה נהיה מהעיר תל אביב. במקום לפקוד, הוא אומר, עזבו אותם, מה הם מפרים לך? אתם יודעים מה זה אידיאולוגיה רקובה? בן אדם שקורא לעצמו חרדי או שהתחנך במוסדות חרדים ויאיר לפיד מציע לו להיות חבר כנסת בשינוי והוא אומר בסדר. אין בעיה, אני אשב עם אסוני דת. איך אתה יכול לשבת עם אסוני דת, לבייש את המשפחה שלך, לבייש את האבא שלך החרדי, לבייש את הסבא שלך, לבייש את הקהילה שלך, אתה לא מתבייש? לשבת עם הליצנים האלה, מה, בשביל שיהיה לך מזכורת מהכנסת? אנשים שכל המהות שלהם זה השמדת הדת. על זה הוקמה המפלגה הזאת. מי הקים את שינוי, אתם יודעים? ברוך השם, בעוונותיי הרבים, אני זכיתי להחזיר את הזוג הזה בתשובה. אלה שהקימו את שינוי. הם הביאו אותו מלפיד. אבל הם כבר חזרו בתשובה. הם לא ידעו כלום מהחיים שלהם. זה זוג אשכנזי. הכרתי אותם בניו ג'רזי, והם באו אליי בססנות ובבושה בסוף הדרשה, כבוד הרב, אנחנו הקמנו את מפלגת שינוי. אבל אחרי ששמענו עכשיו את הדרשה, אנחנו מאוד מבולבלים. התחלתי לדבר איתם, לקרב אותם, עשיתי דרשה אצלם בבית, חזרו בתשובה. לא תאמינו איזה אנשים נחמדים, איזה דרך ארץ, איזה יושר. מסכנים, היו תינוקות שנשבו, שטפו להם פה כל היום נגד הדת. חשבו שצריכים לעשות משהו למען האמת, שמה שהם חשבו שזה אמת, זה להילחם בדת, כביכול כפייה דתית. חזרו צ'קצ'ק בתשובה תוך חודש, חודש וחצי. אבל הנזק ממשיך עד היום. זה הסיבה שכתוב על מנשה, יש מחלוקת אם יש לו עולם הבא או לא. איפה כתוב שמנשה חזר בתשובה? בנביא ירמיה לא כתוב שמנשה חזר בתשובה.
אנחנו יודעים מהגמרא, זה כתוב בדברי הימים, בסוף התנ"ך. למה חיכו כל כך הרבה לכתוב את זה בסיכום? למה לא כתבו שהוא חזר בתשובה? זה במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים מורים אינם עומדים. אלא איך נכתוב עליך שחזרת בתשובה שהארץ עדיין מלאה באלילים שהעמדת בכל פינה? פתחת כאן דיסקוטקים, ברים, מילית את הארץ בזנות וזימה וחילולי שבת, ונהיית לנו צדיק עכשיו. גידלת זקן, כיפה, זה, נותן לנו עכשיו דרשות, ובזמן שהנזקים ששמת פה מוקשים, ממשיכים להרוג ילדים יום יום פה. עד שהתנקתה כל הארץ מהאלילים שלו, רק אז כתבו את זה. שומעים? מה רואים מכאן? שאפילו שאתה חוזר בתשובה, אבל אם הנזקים שעשית ממשיכים להפיל חללים, זה לא כך פשוט. זה מה שכתוב, משלם לאדם כפרי מעלליו. לא כמעלליו, כפרי מעלליו. מה שיוצא מהמעללים שלו, אפילו אחרי שמת. אני נאלץ לקטוע את הדרשה הזאת, כי יש לי מיד עוד מעט דרשה בראשון לציון. אני שמח שבאתם בשעה מוקדמת ומיליתם את המקום פה, זה לא מובן מאליו. תודה רבה גם לשי ולאופיר ולכבוד הרב כמובן, שארגנו את זה, את הערב פה, בעזרת השם. יש לנו כאן דיסקים בחינם כמובן, מי שרוצה נא לקחת לחלוקה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, רבי חנניה בן הקשיא. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יאדיר תורה ויאדיר.